סיפור מגילת אסתר, כתבה ריקי זקן. בארמון גדול, בממלכה רחוקה, גר המלך אחשוורוש, עם ושתי, המלכה. אחשוורוש אהב לחגוג את חייו, הנוצצים והשמחים, במשתה גדול ורוב אורחים. יום אחד הזמין אחשוורוש את ושתי המלכה למשתה מפואר בממלכה, אך ושתי לא הלכה. אחשוורוש החביר פנים וסילק את ושתי מהארמון לעולמים. בין כל בנות העיר חיפש מלכה אחרת. לארמון הגיע גם אסתר, ומיד אחשוורוש בא בוחר. ובמשתה אחר יושב המן הצורר, לאחשוורוש מספר על עם אחד שונה מן היתר. ביקש המן הרשע בכעס מאדים לאבד את כל היהודים. באותו לילה נדדה שנתו של המלך אחשוורוש, והוא קרא בספר זיכרונות הימים איך ניסו להתנקל בו שני סריסים, ומרדכי היהודי מידם אותו הציל. ובארמון המלכה אסתר למלך אחשוורוש מתקרבת, מספרת בוכייה שהיא יהודייה, מבקשת מאחשוורוש לבטל את רוע הגזרה המרה על בני עמה. ביטל אחשוורוש את כל הגזרות הקשות, ומרדכי יצא מלפני המלך מלבוש מלכות ועטרת זהב. וליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ועיקר.